טוב. ערב טוב לכולם, אני שרון. שרון השוטר. אני בדרך כלל לא בא להרצות על מדים בגופים חיצוניים, פשוט היה לנו הרצאה לכל הדוברים של המשטרה היום בבוקר, ואחר כך הייתי ב... והייתי בלימודים בחיפה, אז כבר הגעתי על מדים. מה? בסדר, אני מעדיף בלי, בעיקר בהרצאות בחוץ. לא, לא ערום, כאילו עם בגדים נורמליים. ככה, אני היום מוגדר כראש יחידת ניו מדיה במשטרת ישראל, אני כפוף לדובר המשטרה. זו יחידה שקמה לפני משהו כמו שנתיים. אם מישהו היה פה פעם בצבא והיו פה כאלה, אז זה קשה מאוד להקים יחידות חדשות בארגונים ארכאיים כאלה. בטח לא לבקש תקנים, אם יש למפכ"ל 10 תקנים, הוא צריך להחליט אם הוא נותן להר הבית או ליחידה שלי, אז פעם היו נותנים להר הבית, היום זה קצת השתנה. יש מודעות מאוד מאוד גדולה בארגון, יש לנו גב מלא מהמפכ"ל, שזה הדבר הכי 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 חשוב שיש. בלי גב ממפכ"ל, שום דבר לא היה קורה. הרצאות שלי, אני בדרך כלל, זה ישמע קצת פלצני, אבל אני לא מגיע ל-10 דקות, 20 דקות, מגיע לשעתיים, שלוש. זה נושא כל כך רחב, עשינו מהפכה לא נורמלית. מי שירצה שאני אגיע אליו אחר כך למשרד, אין שום בעיה לעשות הרחבה. עשינו פה באמת איזושהי מהפכה. אני והצוות שלי מוגדרים היום בהגה הפייסבוקית מנטורים, לכל מה שקשור למדיה חברתית. אנחנו מייעצים ומרצים לגופים כמו משרד ראש הממשלה, דרך כל משרדי הממשלה, חברות גדולות כמו חברת חשמל, דירקטוריון של בית חולים אסותא ושב"כ, ולא ניכנס אפילו למקומות האלה, אבל כל מקום אפשרי, אין גוף ממשלתי או ציבורי גדול שרוצה היום להקים פייסבוק ולא עובר דרכנו. לאיזשהו ויש, התייעצות, אם צריך או לא צריך. היחידה התחילה איתי לבד, אני תמיד אומר, אני היום מסתובב עם טלפון כזה, ואני מחפש סטארט-אק היום. זה הכי כיף, כי אני כבר צריך להיות אונליין. בתקופה שהייתי לבד עם עוד בן אדם, זה מוות. אין חיי משפחה, אין כלום, הילד אפילו מסובב את הכיסא שנזוף את המחשב, אבל אין ברירה. היום כבר יש לי 11 אנשים ביחידה, שזה לא מעט, אבל כמו שאמרתי לאריאל מקודם, ככל שעובדים, מקבלים עוד עבודה, אצלנו זה לא משנה. אז הפילו עליי עוד משימות, והיחידה שלי כבר גדולה, כל האתר של המשטרה עבר אלינו, שזה... אתר בהמתי וענק עם תוכן למעלה מ-1,500 עמודי טקסט שהיינו צריכים לכתוב מחדש. כל נושא של השירות שעל זה נדבר, אני אנסה להתמקד בזה, כי אני יכול לדבר פה קצוף 5 שעות. כן. שמה? כן. למרות שעדיין לא... צהל עשה את זה בעיקר בחול יותר, בארץ... תראו, דברים כאלה צריך לנצל. עם כמה שזה נשמע גרוע, באסון הכרמל, הצטרפו לנו כל יום למעלה מ-3,000 אוהדים חדשים לעמוד. פתחנו מוקד 100 עם אנשים, עכשיו המצב כבר שונה. שוב, אני יכול לפרוץ באמת להרבה זה... אבל היום העמוד פייסבוק של המשטרה, מי שנמצא בו, הוא יודע על מה אני מדבר, מי שלא, אז זה הזמן, אם לא, אז יבוא שוטר, ואני פה כבר. אבל באמת, תראו, העמוד שלנו היום אחד מ10 העמודים, אם לא אחד מ5 העמודים הכי גדולים שיש היום בארץ. יש לנו תעבורת נתונים עזויה. יש לנו למעלה מ1,150,000 יוניקים ביום, שרואים את ההודעות שלנו. למעלה מ-23 מיליון ויזיטורס, ומיליון אנשים, חבר'ה, זה מפריע שם, חבר'ה, שוטר עומד, סתם, אני אעשה לא טוב למשטרה עם המשפטים האלה. הנתון הכי מעניין, יש לנו למעלה מ1.5 מיליון אנשים רואים את הפוסטים שלנו משיתופים, זה אומר שמה שאנחנו עושים זה עובד מצוין, אנחנו מעלים חומר, אנחנו מאוד רעים בחומר בקטע של עריכה, אנחנו מקבלים הודעות מכל דוברי המשטרה. יש לנו היום 7 מחוזות, זה אומר 7 דוברים, כל אחד מייצר המון המון חדשות. אנחנו אגב הגוף הכי מסוכר במדינה, יש לנו ים חדשות, ואני צריך מכל הבליל חדשות שיש לי לבחור מה אני מעלה. אוקיי? זה אומר שלפעמים צריך גם להגיד לא למפכ"ל, על הודעה שהוא רוצה שאני אעלה, וזה מאוד קשה. אוקיי?
אנחנו נתקלים בהמון דברים כאלה בתוך המשטרה, יש גופים שרוצים שנעלה להם את החומרים, ואנחנו אומרים לא, א', כי זה לא מעניין, ב', זה אולי לא הזמן, וג', יש לי משהו יותר טוב לעלות. כן, אבל זה שוב, אני חוטא לנושא. קצת אם לפתוח קיר או לא, זה משהו שכל גוף נתקל בו בהתחלה, בעיקר גוף שנותן שירות. בדרך כלל הממשק של המשטרה עם האזרחים יוצא בסוף שלילי, כי נותנים דוח בסוף. יש למעלה משלושה מיליון של פגישות בין אזרח לשוטר תנועה במהלך שנה, רובם שלילי בסוף. איך שהחלון נסגר, יש כללות והאזרח מוצבן ורוצה לפרוק איפשהו, והוא מגיע אלינו לפרוק, ואנחנו מחכים לו שם באמת בזרועות פתוחות. זאת אומרת, בדרך כלל שאזרח רוצה משהו במשטרה, גם הוא מתקשר למוקד 100, כנראה קרה משהו. כמה שיחות יש למוקד 100 בשנה, מישהו יודע? למעלה מ-12 מיליון. בשנה. בשעה לא הגיוני. בשנה כן. רק להפריך את כל העניין של המוקדים, אז כל השיחות במוקד, רובן, מה זה רובן? 98% נהנות תוך פחות מ-20 שניות, כאשר הרוב המוחלט תוך 5 שניות כבר יש מענה. נעשתה רפורמה מאוד גדולה במוקד, אבל זה גם לא זה שלנו. טוב. אז לגבי פתיחת קיר, אני שפתחתי את העמוד של המשטרה, החלתי גם לחסום את הקיר. למה אני צריך עכשיו לשמוע את כל האחרה שיש לאזרחים לזרוק לי בפרצוף לתוך האתר של המשטרה? צד שני, אם הייתי חוסם את זה, אני צריך עמוד פייסבוק בכלל, למה? זאת אומרת, אמינות, שקיפות מול ביקורת ופחד, אני אוהב בעיקר את הביקורת ואת הפחד. אלא אנחנו מתנהלים כל הזמן. מבחינתי שכל אחד יבוא בבוקר, יזרוק את כל הרפש שלו על המשטרה, אצלנו בקיר. אנחנו מדברים עם האנשים שם, גם אם זה אומר שצריך להרים אליהם טלפון, מרים אליהם טלפון, מדברים איתם, ובסוף רואים שבסוף היה איזשהו עניין מאוד מאוד קטן שכבר טיפלנו בו. אני כבר קראה, זה מצגת שהכנתי פה במשרד של אריאל, מקודם. חשבתי על מושג חדש, שירות 3.0, די, נגמר השעה 2.0 כבר, שהיה בעצור קשר באתרים הרגילים. זה המצב, כל אחד כתב, כל אחד דובר, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, מעלה לסדר יום התקשורתי, מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, ומאיפה שהוא רוצה. כן, האזרח במרכז, שמתי אותו בכוונה בצד. חשבתי גם לשים אותו באמצע, אבל זה היה, צריך לעשות איזשהו עיצוב ולא היה לי מספיק זמן. אבל זה העניין, גם אני יכול, אם אני מקבל עכשיו איזשהו מוצר פגום, אני יכול לנקנק איזה חברה שאני רוצה דרך הרשת. אותו דבר, אנשים עושים גם לנו כמשטרה ולכל גוף אחר. כן, כן. יפה, שאלה מצוינת. כשאני הקמתי את העמוד, רציתי לדבר. יש לנו ים חדשות שעומד להיות לציבור. למה? כי הכתבים רוצים משהו יותר צבע, יותר עוקץ, ויש שיקולי אורך. וגם יכולים להכניס כתבה אחת ביום, לא יותר אם בכלל. והיה לי פה אחלה קר להפיץ מה שאני רוצה. התחלתי עם חדשות, ראיתי שהאזרחים צמאים לזה, מקבלים ממני סוף סוף את החדשות שלי בלי שום מסנן תקשורת. מסרים ארגונים שלי שוטל בפנים מהאוויר, לאט לאט התחיל הקשר הדו-כיווני. קשר שאי אפשר לעצור אותו. אזרח שואל אותי שאלה, אני חייב לתת לו תשובה. אני לא אתן תשובה, עוד 481 חברים שלו, שזה הממוצע של ישראלי בפייסבוק, כמות חברים, כולם יגיעו, יעשו עליי הלאום. זאת אומרת, אנחנו היום, אם התחלתי בהתחלה בקטע של חדשות, היום החדשות שלי הם פיפס. אם אני אקבל היום תפיסה של 100 קילוגרם קוקאין, ואני אקבל עכשיו שוטר שעוזר לנכה לחצות את הכביש, אני אעלה אותו, לא יעלה את הסמים. פחות מעניין אותי, פחות מעניין אותך גם כאזרח. בסדר, זה העבודה שלכם, תתפסו את הסמים, זה בסדר. הדברים הקהילתיים, הדברים השירותיים, היום העלינו שני שוטרים שמצאו שני גורי כלבים משוטטים ברחוב, מצאו להם, זאת אומרת, אנחנו מנסים להראות שהשוטרים הם קצת אחרים. אנחנו באמת, סיפור אמיתי, אנחנו עושים איזשהו פרויקט עכשיו שנקרא בוקר טוב, לוקחים כל מיני שוטרים, לראות את הזווית שלהם, לוקחים אותם, מצלמים אותם בחוץ, וקצת שיתנו איזשהו מסר ארגוני עליהם, משהו למה הם התגייסו למשטרה. חזרנו חזרה לתחנה במרחב מוריה במחוז ירושלים, לא סתם לתת דוגמה עם נכה, נכה על כיסא גלגלים חשמלי כזה, נגמר לו החשמל בדיוק באמצע הכביש בירושלים. בוכה, זקן בוכה באמצע הכביש, אף אחד לא עוזר לו. עצרנו שתי ניידות, קראנו לו עוד רכב, הכנסנו את הרכב החשמלי שלו לתוך איזשהו טנדר, לקחנו אותו עד הבית. יש הרבה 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 דברים שהשוטרים עושים ואף אחד לא יודע עליהם. אז אנחנו היום ממצב של חדשות נטו, הפכנו לחדשות שירות לציבור,
תלונות, אני אגע בזה עוד מעט, אמר תלונות, כן? אני אגע בזה עוד מעט, אבל בעצם מעין מוקד 100 חדש. לא, אבל שם המפכ"ל... יש לך המון שאלות היום, כן. כן. לא, לא, להפך, יש לי זמן. שאלה קצת צינית, אבל בכל זאת, שמפכ"ל שם כסף, 12 שוטרים זה עזר לי כסף. אבל הוא מודד שהוא... 12. 12. אז הוא צריך איזה בנפיט, הרי הוא נמדד גם, כי כולנו נמדדים. ככה, תדמית, תדמית, שירות ומידע לציבור. מבחינת המפכ"ל, אם אתה רוצה להיכנס לזה, אז יש לו, היעדים הגדולים שלו זה האזרח במרכז, סליחה, שירות לאזרח, זה אחד היעדים הכי מרכזיים שלו, שהכל מופנה לשם. לא סתם החליפו את כל המוקדני עולות חדשות מרוסיה במוקד 100 בנות 18 שהתגייסו, כבר אין אף אחת כזאת, כולם שוטרי שטח מנוסים שיושבים שם. טוב, איך אנחנו מדברים עם הגולשים ברשת שלנו? אין שפה ממלכתית. כל בגובה העיניים, יחס אישי, אם צריך לשים סמיילי, אנחנו עושים גם סמיילי, הכל, ממש בצורה הכי טובה שיש, הכי רגועה, אם צריך להיות אסרטיבי ממישהו שמעלה עכשיו פוסט שקרי לצורך, אנחנו גם אומרים לו את זה. מענה רציני, אם מישהו מעלה משהו, אני מבחינתי הופך את העולם להביא תגובה במקום. כשאני אומר הופך העולם זה מאוד קשה, בעיקר כמו גוף ועובד בצורה היררכית. אם הייתי בא לשתיים, אני מראה לכם דוגמאות מוסרטות, אבל אם עכשיו, שאני קשור לדוברות, כן, אם עכשיו דובר נתן לי תגובה לא טובה על איזשהו אירוע באגף התנועה שהיה, ותגובה הזאת לא מתאימה לי, לא רוצה לפרסם אותה לגולשים כי היא לא טובה, אני רוצה משהו אחר, יותר קטלני, אני מתקשר ישירות לראש האגף, לראש אגף התנועה ברונושטיין, לוקח ממנו תגובה יותר רצינית. זאת אומרת, אני לא מפסיק עד שאני רגוע עם התגובה שאני רוצה לרשום לגולש. זה היחידה שלי, זה התחיל בהתחלה רק עם הירוק, רק הייתי שם לבד למעלה. אין לי שוטרים ביחידה חוץ מהשוטר הזה. הבנתי שאם אני רוצה לעשות אתר חדשותי, ואגב, האתר של המשטרה, תיכנסו ותראו אותו בבית, אתר חדשותי לכל דבר ועניין, ברמה הכי מקצועית שיש. אגב, הכנסנו גם את כל מצלמות התנועה לשם, בתוך מפה לוויינית, מתוך ראייה שהמטרה שלנו לא לתת דוחות, אלא למנוע תאונות דרכים. אז הכל נמצא שם, חדשות, 24/7, באמת ברמה מאוד גבוהה. הייתי צריך להביא אנשים שיודעים תקשורת. לכן, סגן עורך הראשי של אתר וואלה, ראש דסק חדשות של אנרג'י מעריב אצלי, אנחנו יוצאים, עושים גם כתבות יזומות שלנו. אני לא צריך את הכתבים שעשו לי כתבות כבר. אני רוצה לעשות כתבה ליחידת האופנים של המשטרה, אני מוציא צוות, צלם, כתב, עושה כתבה. מעלה אותה אצלנו, אמרתי, יש לי מיליון גולשים. אגב, כמה זה 30% רייטינג בטלוויזיה? מישהו יודע כמה אנשים זה בערך? 600,000 איש. אני ביום עושה פי 2. זה היחידה שלי, יש לי חיילים שכל היום מאפשרים לי ללכת עם הטלפון הזה, שאני לא אצטרך להיכנס כל שנייה לקיר לבדוק מה קורה. למה? כי על הקיר אני לא מקבל רק תגובות או תלונות, יש לי שם גם, אנסו אותי אתמול בלילה מה אני עושה, או מה אני עושה. אבא שלי עכשיו היכה אותי עם מטטה והילדה מצלמת את הצילומים על הגוף שלה ושולחת לי. מי ששואלת כמה כדורים צריך לבלוע כדי להתאבד, וזה מישהו מהכיתה שלה כותב, תגיד, מחר אני אתן לך אותם. סיפורים עזויים. הדבר הזה, שחמים שנמצאים לי על הקיר של הפייסבוק, כמעט 24 שעות, נוחת 12 בעיה לשם, אבל מאחר וכולנו מכורים לדבר הזה, אז גם נשארים גם אחרי. אסור לי להשאיר את זה בלי פיקוח. היה אתמול קיבלנו איום על יאיר לפיד, לצורך העניין. אוקיי? אמנם לא על החיים שלו, אבל משהו כזה שזה ישר, אנחנו מעבירים לטיפול. כל דבר בעצם עולה אצלנו על הקיר, מועבר לטיפול. שאלה? כן. אתם גם באופן אקטיבי... לא. עושים דאטה מיינינג? לא. אין לי זמן לזה, אין לי איך. יש לנו, אנחנו עשינו איזשהו פיילוט עכשיו עם מייסקרים, יש לנו כמות מטורפת של מידע. מטורף. אתם תראו לנו קצת רק מהפניות ציבור, אפשר להשתלט על זה כבר, זה מאוד גדול. אנחנו עובדים מ-6 בבוקר, בשתי משמרות החבר'ה שלי עובדים, כולל כיפור, אין אצלנו. נו. אני ביום כיפור לפני שנה, איתרתי מישהו שהלך לרצוח מישהו, וכבר ארגנו לו נשק, ו... כן. רוצים לראות סרטון? יש לנו זמן? יאללה. זה קצת טעימה מהיחידה שלי. יש וויס פה ש... רגע... זה החיים שלי. הראשון, יש עוד אחד. כן.
זה כבר 143, 144 עוד. יש תמיד המוזיקה במשטרה, היא תמיד אותו דבר. לא, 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 לא. לא, לא, דווקא לא, בתור אחד שכבר חמש שנים עוסק עם כל הסרטים של המפכ"ל הזה, לא, תאמין לי. בעצם אתם רוצים היום להראות חלק מהמטרה של הפייסבוק, ולראות את הרגישות של המשטרה עם החתולים, ושאיך הם... הכל, הכל, אבל גם, לא. גם אם יש, שזה היה... שזה היה אתמול דרך אגב, פדופילים. אקו, אקו. חלק מהם להעביר מידע לציבור, אם יתפסו עכשיו סוכן סמוי, עם לא יודע מה, סחר בסמים, אנחנו מפרסמים הכל, אבל שוב, צריך לשמור על איזון בתוך הרשת. אני כבר אגע בזה, רק תיהנו מהסרט. אין שום סרטון שעולה אצלי שהוא לא באיכות של HD עם סופרים כמו של ערוץ 2, אתם יודעים שנכנסים. אנחנו לא יורדים ברמה בפיפס. אם אני אקבל סרטון לא באיכות הוא לא יעלה אצלי. שנייה רגע, היו פה כמה שאלות. תראו, אני חייב להגיד משהו על רשת חברתית בכלל. צריך להיות ברשת חברתית מאוזן. אם אני מפרסם נהדרים, שאגב, הרשת החברתית אצלנו היום במשטרת ישראל, זה הכלי הכי נהדר לאיתור נהדרים. איתרנו כבר למעלה מ-50% מהנהדרים שפרסמנו בפייסבוק. נהדר לאיתור נהדר. אם אני מפרסם עכשיו תמונה של ילד ואני מבקש מהגולשים לשתף, אין פה אף אחד שלא היה משתף אותו, את הילד מירושלים, כולל לבוא ולבקש להשתתף בחיפושים, שגם את זה עשינו עם הגולשים של הפייסבוק דרך אגב, הם באו לשטח לחפש. צריך לשמור על איזונים. אני לא יכול עכשיו, אם יש 61, 62 תחנות במשטרת ישראל, שלכל אחד יש לפחות נהדר אחד שם, אוקיי? אני לא יכול לפרסם עכשיו בפייסבוק 62 נהדרים. מה תעשו לי כולם? תעשו לי ישר הייד. היי, ובכלל תבטלו את החברות. אנחנו חייבים כל הזמן לשמור על איזונים. כמו שאני לא יכול לשים עכשיו שלושה אייטמים של מציאת כלבים, יכול לשמור את זה לשבוע הבא. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן עסוקים בשיקולי עריכה. טוב, ככה נראה אתר של המשטרה היום. יש לי סים, החלתי להראות לכם אותו בלב, אבל ככה הוא נראה. מה שרציתי להראות לכם רק פה זה הקטע של הצור קשר למעלה. מי שרוצה, אני תמיד נזהר בדבריו, יכול לבדוק אותי כבר עכשיו, להיכנס, לשלוח צור קשר, עד 5 דקות הוא מקבל תשובה בכל נושא שהוא רוצה. מה? יכול להיות, אני לא יודע, אבל אני אגע במשהו אחר דווקא, טלפונים. מישהו ניסה פעם חלק תחנת משטרה, לא למוקד 100? אני ניסיתי, זה סבל. להגיע לטלפון, שמישהו יענה בתחנת משטרה זה סבל, לכן חודש הבא, כל השלוחות מהתחנות, אני מפרסם את כולם. לא יהיה טלפון אחד. כנה לגבי הטפסים, שלא רואים פה, אבל יש פה טפסים. אני הייעוד שלי, אני חושב, בן אדם לא צריך להגיע לתחנת משטרה היום בשנת 2013. למה? בשביל למלא תופס צריך עכשיו חכות 9 שעות, כי תפסו עכשיו איזשהו חוקר, החוקר, כרגע חוקר מישהו שחשוד בדקירה. לא, כל הטפסים, החל לדעתי ממאי, הולכים להיות מקוונים קומפלט, שלא יגיעו לתחנה. שולחים, חוזר חזרה במייל. נראה לי שגם כתבתי את זה. זה משהו שהצגנו אז למפכ"ל לגבי הכניסות, זה כבר השתנה למיליון 100, מיליון 150. ככה אנחנו מול כל משרדי הממשלה האחרים. אחר כך אמרתי, ננסה לדרג את עצמנו גם בין הגדולים. אותי, הדבר היחיד שמעניין זה לא העמודה הזאת. אם אתם מבינים קצת במדיה חברתית, זה העמודה האמצעית, ה-talking about. ה-talking about כרגע על 25,000, היום אנחנו לא יורדים בין ה-50 ל-80 אלף של talking about, שזה המון, וככל שאנשים יותר כותבים לי בדף, לי יש יותר עבודה מן הסתם. זה המון. טוב, אני רוצה קצת לגעת בזה, כי יש פה משהו סופר שירותי. יש פה ניידות משטרה. מה? זה מאוד מעצבן. אם אני לא הייתי מוצא היום חניה למטה בזה, ולא הייתי מוצא חניה באדום לבן, הייתי נוסע הביתה. אם לא הייתי מוצא גם חניה לשלם בכסף, הייתי חוזר הביתה. זה תלוי גם בערך של בן אדם, לא יעזור כלום. אני בחיים לא אכנה את האוטו שלי בחניית נכה, בטח ובטח לא באדום לבן, אלא אם כן יהיה פיגוע או משהו ואני צריך לחסל מחבל. אבל אין מצב. מישהו יגיד שתמונה הזאת בסדר, אבל היא לא בסדר, נגיד כיוון התנועה, בסדר? ככה, התמונות האלה שירותית שפנו אלינו על גבי הפייסבוק של המשטר, צריך להבין שתמונה כזאת לא עולה פעם אחת. מעלים, בלי עין הרע, אוהבים לעלות, מעלים במאות. ואמרתי לפני זה שכל פוסט אני מגיב, אז אחד אחד החבר'ה שנכנסים ומגיבים. תגובה ראשונה שלנו לדברים האלה, שאני צריך פרטים.
אפשר לראות תמונה בלי פרטים, אני צריך לדעת מי צילם את זה, כי אני רוצה לבדוק איתו, אני צריך להזמין אותו לעדות. אני צריך לדעת מתי זה היה, איפה זה היה, תאריך, שעה, משהו, אני צריך להתחיל לבדוק את זה, זה לוקח קצת זמן. הגולשים היום מבינים שזה קצת לוקח זמן לבדוק. בסוף, עד שהגיעה התמונה הזאת, מי שלא רואה, מישהו לא ראה את התמונה הזאת ברשת לפני שנה? זה עד היום רץ. זה יותר. זה לדעתי חצה את גבולות המדינה. מה שרואי, מי שלא רואה, ניידת, תופסת את החנייה של הנכה. מי שלא רואה, הוא נכה קטוע רגל, שזה מה שעשה פה את את ההפצה היותר קטלנית. והוא כתב, המשטרה מחממת לי את החנייה. זה כמובן, גם צריך נותן את הדוגמה של מגזין אוטו. בדרך כלל שמדברים על עמוד פייסבוק מצליח, אומרים שיש לו בין 2-5% של פעילות בפנים, בתוכו. פה יש לעמוד הזה היום 12,000 אוהדים, 12,000 שיתופים על התמונה ו-12,000 לייקים. 100% בכם לא ראיתי דבר כזה. מה הסיפור האמיתי? מישהו יודע? לא. אמיתי, אמיתי לחלוטין. מה היה שם? לא. קודם כל, זה מעניין מה היה שם? אותי לא, הנזק כבר נעשה. עכשיו תקשיבו מה התשובה. תגידו גם אם הייתי יכול לענות אותה. הניידת, צד שמאל, רואים את המבנה, זה מוסך. 3 ימים טיפול מנוע, הייתה במוסך, המוסכניק סיים עם האוטו, עשה פרסה, הניח אותו שם. אצלי בעיה דוח שהוא קיבל, מכתב של בעל המוסך שהוא מתנצל, ומכתב של המשטרה שיותר עם המוסך הזה לא עובדים. אין לי מה לעשות עם זה. פשוט הייתי צריך לחכות שהגל יעבור מעליי, והוא לא עבר עד היום, הוא עוד חוזר. היום אני כבר נותן את התגובה הזאת, כן, אבל אז לא יכולתי. בהתחלה כן, תראה, צריך גם להרגיש קצת את הגולשים, זה לא תפס כלום. כלום. אם הייתי אומר שהגיע כלב ואכל את הנדת, זה היה נשמע יותר טוב. אבל היום, יש לנו, לא רק בזה, ברמת מפכ"ל, אם ראית את כלבותק שהיה לצורך העניין, יש לנו סיפורים מזוהים בתחום של צילומים. מיד לאחר, היום כבר היא מפורסמת, פרסמנו אותה בהתחלה, אבל שוב, צריך להבין שתמונה כזאת עולה, היא עולה לא רק אצלנו, בכל מקום אפשרי, זה גם היה נראה לי בחדשות, המפכ"ל דיבר איתו, אני דיברתי איתו, להסביר לו מה היה, הדובר דיבר איתו, אבל שוב, אי אפשר לעצור את זה כבר, זהו. מיד לאחר מכן, אם אמרתי שכל אחד היום הוא כתב, גם כל אחד היום הוא דובר, והכתבים היום הם רואים מה קורה ברשת, מה תופס את יעדת הציבור, מזה הם לוקחים, עושים אייטם. מיד אחרי שעלתה התמונה היא, כל אחד פתח את הטלפון שלו, מה יש בפנים, התחיל לשפוך לנו על העמוד, ואני כבר רגע מה עשינו מאז, אבל ישר שער בידיעות, היו כתבות בטלוויזיה, ברדיו. היום, ופה אני רוצה לראות את האפקט של השירות, כמו מה שעשו לשלטון במצרים, לקוטג', לכיף כיף, לפסק זמן, לטלמה, לאגד, למי שאתם רוצים, עשו גם למשטרה. כתוצאה מהניידות האלה קרו כמה דברים. קודם כל, שונו נהלים במשטרת ישראל. היום אין יותר חניית נכה. גם אם יש פיגוע, מבחינת סגן המפכ"ל, שיעמידו את האוטו באמצע הכביש. חניות נכה אין. כל שוטר היום שעושה עבירת תנועה, שהיא לא מוצדקת, בואו נגיד אם כרגע אני עכשיו קופץ עליכם, נותן לכם מכות, ומישהו מתקשר למוקד 100, ניידת יכולה פשוט להיכנס כאן מהדלת, ולמה תפל באירוע, זה אירוע מבצעי. אם לא, אסור לה. איך אני יודע שזה... אנחנו בודקים. אני, יש לי אפשרות... אני רואה עם הילד שעשתה עכשיו עבירת תנועה. קודם כל, אתה לא יכול לדעת, כן? אבל אתה יכול לצלם. אני יודע שזו עבירת תנועה, עכשיו אני לא יודע... אז אוקיי. אז גם אזרחים רגילים לא יודעים, מעלים את זה אלינו, ואנחנו בודקים את זה. ועכשיו בדיוק מה שאני רוצה להגיד. כל ניידת כזאת שאנחנו מקבלים, קודם כל, האזרחים מתקשרים איתנו נפלא כבר בפייסבוק, מתים עלינו בפייסבוק. אני יכול להגיד לך ודאי, משתפים איתנו פעולה בכל דבר שאנחנו רוצים, בעיקר עם מסירת פרטים. מעבירים את הפרטים, אנחנו בודקים אצלנו כבר עכשיו במסוף איפה הייתה הניידת, אם היה אירוע או לא היה אירוע, מעבירים את זה לבדיקה של תלונות הציבור. תלונות הציבור מביאים את השוטרים לסגן מפקד המחוז, שזה כמו דרגת תת-אלוף. יש להם לתהליך הזה 4 שעות בלבד לתת תשובה לסגן המפכ"ל, אם היה אירוע מבצעי או לא היה אירוע מבצעי. במידה ולא היה, במרבית מהפעמים לוקחים לשוטר את הרישיון, קבל דוח, והאוטו יורד מוחרם 10 ימים לאגף התנועה לתאונות דרכים. אתן לך דוגמה, מי שמכיר את אזור של רמת גן ליד פלאפון, אין שם חניה בשיט, שוטר עמד שם כאילו, ואדום לבן, וכתבו לנו בפייסבוק, עם התמונה, כתבו לנו בפייסבוק, שוטר הלך תקן את הטלפון שלו.
עכשיו, במקרה אחותי הגדולה היא קצינת תלונות הציבור במשטרה של מחוז תל אביב, התקשרתי אליה, בדקה, היה שם אירוע רציני של חולה נפש, עם סכין, שהם נפגע בעצמו ובאחרים, אז אנחנו מן הסתם מודיעים את זה לגולש, ובסוף לקבל את הלייק על התגובה, אז אתה יודע שאתה סוגר בעצם את המעגל הזה איתו. מאחר אנחנו בצור קשר ובנו, אבל יותר בקטע של שירות. פעם לא היה לכם דרך תקשר עם המשטרה, אם לא מוקד 100 והתחנות, לא היה שום דבר אינטרנטי. מהרגע שקיבלנו את האתר לידינו ואמרתי שמחקנו ועשינו אחד חדש, אתם יכולים לפנות אלינו בכל צורה שהיא, אם זה דרך הצור קשר באתר, הקיר שלנו שהוא פתוח, טוויטר שיש לנו גם ולא ציינתי בהתחלה. יש לנו מייל ישיר אלינו, פייסבוק strudelpolice.gov.il וגם fb.strudelpolice.gov.il, שניהם מפורסמים, פתוחים, למה שאתם רוצים. מה שאתם רוצים, אוקיי? הודעות אדמין בקיר, שם כל הדברים החריגים יותר מגיעים אלינו. יש מייל שמגיע ישירות אליי דרך האתר, ומייל למנהל הטכני. קצת מספרים, שזה פה, זה חצי שנתי, חבר'ה. קיבלנו במצטבר למעלה מ-24,000 פניות בחצי שנה האחרונה לפלטפורמות, ויש לי רק בן אדם אחד היום שעוסק עם זה, וזה מספיק בינתיים. הוא עם אייפד, הוא עובד כל הזמן. סתם הודעות שתראו, אני יכול לקנות לך אקדח. מודיעים לנו המון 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 מידעים, סחר בסמים, מה שתרצו. תמונה הזאת, מישהי שלחה לנו וכתבה, זה בכיכר אתרים בתל אביב, אם מישהו מכיר, אזור די מצחין שם למטה. כתבה לנו בחורה שהיא ראתה שני גברים פותחים את המנעול, בחורה מנסה לצאת, נכנסו פנימה, כנראה אנסו אותה, יצאו, נעלו אותה בפנים עדיין. אני לא יכול להגיד ללכת אחרת משטרה להגיש תלונה, שנייה. אני חייב להגיד משהו בסוגריים, הפייסבוק הוא לא מוקד 100 עדיין, עם כל הכבוד, אבל שיש דברים כאלה, אי אפשר להתעלם, אני לא יכול להתעלם, לא כקצין משטרה, אלא כבן אדם, אי אפשר. אנחנו ישר מטפלים ונכנסים בפול פאור בהכל. כן, שאלה בסוף. אתה מדבר על משהו, לעשות משהו מבצעי עם זה? אפליקציה. רגע, דיברנו על זה מקודם. תראה, קודם כל... זה מאוד לא יעיל, זה מאוד... יש את ההיבט הזה, וממנו כן אפשר לגזור את זה במקום הפייסבוק. אתה מדבר על אפליקציות. כרגע... אז על מה? בוא תסבירי, אני שוטר, זה קצת לאט. ככה, תראו. תראה... אני אגיד כמה דברים. קודם כל יש לנו המון, אם אני שוב קולע למה שאתה שואל, אנחנו עושים יש דברים שאני לא יכול לפרט עליהם גם כאן. אנחנו עושים המון פעילות בתוך הרשת. ובוא נעצור כאן. אבל אם אתה מדבר בקטע של שיתוף הציבור, אם זה חשודים, טוב, אחר כך אם תרצה מה שאני יכול לפרט, אני אפרט לך, אבל בעיקר... לא, תראה, הדברים האלה, כל אחד יכול לבוא, קודם כל אם אתה עכשיו שומע על דיווח על איזושהי עבירה, מחובתך שוב כבן אדם, לכת אחת משטרה להגיש תלונה? צד שני. זה היה בחדשות. נכון, אירוע מזעזע. אז אמרתי מקודם, תראה, המפכ"ל משקיע המון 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 בכל נושא של השירות לאזרח. המון, באמת המון, זה לא קשור להרצאה, אבל המון. אם אמרתי מקודם שהחליפו את כל המוקדנים במוקד 100, תאמין לי, באמת החליפו. אם היום תתקשר למוקד 100, לא תניחה יותר בת 18 שהתגייסה אתמול. אוקיי? זה קצת הרצאה אחרת, אבל יש המון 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 פעילות שנעשית. כן. אנחנו ב-11/5, הולכים לעלות כמה אפליקציות. בשלב מסוים, מן הסתם, זה לא יהיה לאזרחים. אנחנו אולי נבחר כמה אזרחים לעשות אותם את ה-QA, אבל אנחנו מעלים אפליקציה של רכב גנוב. תוכל לבדוק כל רכב אם גנוב או לא גנוב דרך האפליקציה, לאתר תחנה, מרכז שיטור קהילתי. אם עכשיו נתן לך שוטר דוח, תוכל לעשות עליו, למלא עליו משוב. אם אנחנו עכשיו בתחנה, וזה נכנס לשירות למחשבים של האסטרטגיה אצלנו במשטרה, לתוך המדידה אפילו שבודקים את המפקד שלו, הקיצר זה משהו מאוד מורכב בפנים. גרעתם לי בזמן, אני אקח כמה זמן שאני רוצה.
וסתם, עוד מעט. ועוד אפליקציה אחת, מנה סתם אפליקציה של חדשות שהולכת להיות, ותוכל להזמין גם תור לחוקר ישר. לקחנו מהחוקרים כל יום שעתיים, במהלך השבוע לקחנו כל יום שעתיים, שזה נטו הזמנות דרך האינטרנט, כמו שאני מזמין היום תור לילד שלי לרופא דרך קופת חולים כללית, תוכל פשוט להיכנס ולהזמין תור לחוקר. אגב, זאת הודעה שקיבלתי ביום שישי בערב, בזמן שהייתי אמור ללכת לחמותי שאני לא כל כך אוהב. טיפלנו, לא צריך לספר לכם איך, אבל טיפלנו, נשלחו ניידות, עצרו את האבא, הגשתי עדות בית משפט והוא בכלא. על ניסיון לרצח. הוא עמד לרצוח את שלושתם, היינו נולות בחדר. אירוע מזעזע. אז רגע, שנתנו לי רק, אם יש שאלות, בואו נשאיר את שנייה לסוף, אני רוצה לסיים כמה דברים קטנים. הדבר הכי הרסני שיש היום זה הקבוצות של הילדים בפייסבוק, לא יודע אם ראיתם חדשות שהייתה מהדורה שהייתה לפני כמה ימים. קבוצות של ילדים בני 8 עד 12, 13, מעלים כל יום ילד או ילדה לגרדום, שוחטים אותו שם. ילדים, היו כבר שני מקרים של ניסיונות התאבדויות בעניין הזה. שיתוף פעולה עם ווסט שכבר התחלנו, פייסבוק בערבית תוך שבועיים. אנחנו להקים פייסבוק נטו לערבית. יש מגזר של למעלה ממיליון וחצי דוברי ערבית במדינה. יכולים לעשות פייסבוק בערבית. יש לי כבר שוטר ערבי שכבר אצלי, אנחנו עכשיו מתארגנים להקים את זה, אתם שומעים על זה פעם ראשונה דרך אגב. במידה וזה יצליח, מן הסתם נעשה את זה גם באמהרית, רוסית ואנגלית. מצלמות משטרה כבר פרסמנו. שאלות, כן. איך פניתי ישר אליך, אתה רואה? לא, כי שמעת מה אני הולך להגיד. לא. קודם כל רציתי להגיד שאני, כל הכבוד לך על היוזמה, אני חושב שעשית את הדבר הזה. תודה. זאת אומרת, זה התחיל אומנם מדברים של, כמו שאתה אומר, של תדמית, אבל נראה לי שמה שעשית זה באמת דבר ענק, באמת כל הכבוד לך. איפה השאלה? השאלה, אתם מקבלים שם אין סוף מידע. המון, כן. ויש אולי בעיה של פילטור, אני מניח שיש המון מידע שהוא שקרי, או סתם ילדים זורקים, ההוא שם מתאבד, ההוא שם נרצח. אני בודק הכל. איך אתם בודקים? אין לכם IP? קודם כל, תראה, מניסיון אין הרבה כאלה, כמו שאתה מתאר, לפחות אצלנו על הקיר, לא. אנשים מזוהים בתוך הפייסבוק, ומה שיש, אנחנו מטפלים. כאילו, אין לי דרך, אם עכשיו שוטרת כותבת לי שחטפו אותה באזור של בית חולים גאה, אמיתי לחלוטין, זה היה לנו לפני איזה חצי שנה, זה יכול להיות פייק יוזר, יכול להיות עם שקרת, נכנס לחברים שלה, וואלה, יש חברים משותפים שוטרים, מפקד מרחב ולעד חבר שלה, כאילו, שלחנו נעדות לראות מה קורה. בסוף מסתבר שהייתה פצועה במלחמה, היא מאושפזת שם, קצת חולת נפש בתוך בית חולים גאה. אנחנו בודקים הכל, אין לי את הפריבילגיה עכשיו לא לבדוק. אני מעביר את זה לבדיקה, בודקים את זה אצלנו ב... אני לא בודק את זה אצלי בתוך... יש לנו יחידות מודיעין, חקירות, יחידות מיוחדות, אנחנו באיזשהו שיתוף פעולה עם כולם. עכשיו אני סתם דוגמה, מישהי רוצה להתאבד ואני איתה אונליין עכשיו, ישר טלפון למישהי ממחלקת המום של המשטרה, מעלה אותה גם לשיחה ומדברים. הכל אצלנו עם סופר אדרנלין ומטורף. כן, שאלות, הייתה שם. איך השוטרים עצמם רואים את השקיפות הזאת, את החיבור הזה לציבור? אז אני אגיד לך משהו. קודם כל, שוטר עכשיו שמגיע לאירוע, מחפש במרכאות חנה, אלא אם כן, אתה יודע, אין הוא מכנה איפה שצריך. כי הוא צריך, אין ברירה. הורדנו את התמונות האלה ב-68%, שזה המון. זאת אומרת, אם פעם כל הניידות שהייתי מקבל, היו בסוף, היה מצעד של ניידות לאגף התנועה להחרמה, כבר כמעט ואין בזמן האחרון. השוטרים, תראה, מתוך החברים שיש לי, הם רוצים שזה יהיה ככה. השוטרים לא כל היום רוצים לתת דוחות ולעשות דברים רעים לאזרחים. בכל ארגון יש את הקומץ הזה, הקומץ הרע לצורך העניין. אתה יודע כמה זה היה פוגע בשוטרים, שהם רואים עכשיו שמישהו ימחנה בחניית נכה וזה עכשיו בכותרות? אתה יודע כמה זה משפיע על השוטרים רגשית? שאומרים, הנה, בגללו עכשיו דופקים את כל המשטרה, יש 27,072 שוטרים במשטרה. קחו דוגמת השוטר מקולבוטק, לא יודע אם ראיתם איך הוא דיבר ל... אני מתבייש להראות לכם את זה, כן, אבל זה היה בקולבוטק. שוטר שהגיע לעזור לאיזה פושע ודיבר לו יפה לכתב של קולבוטק והכל היה מוסרט. זה עשה לנו שמות במשטרה. עכשיו אותו שוטר, במקום לי שהמפכ"ל לא פיטר אותו, מה שהוא עשה, עכשיו הוא מעביר אותו תחנה, תחנה, יחידה, יחידה, שידריך על שירות, שיספר על המקרה שלו,
ושיספר מה המקרה הזה גם עשה לו ברמה האישית. הבן אדם הזה גמור. הסרטון הזה הרי לעולם יהיה ביוטיוב, לא יעזור כלום. זאת אומרת, יש שוטרים באמת מצוינים במשטרה. באמת אני אומר לך, גם אני קצין, אני המון זמן במשטרה, יש שוטרים נפלאים, שמקרה אחד כזה דופק את כולם. יש לך עוד שאלה, לא? אין לך עוד שאלה? אתה רוצה? כן. יש את מאה שאנשים מתקשרים. הדור הצעיר היום כמעט לא בכלל עושה סיפור בויס, אלא פייסבוק, וואטסאפ וכן הלאה. כן. זה משהו שכאילו, זאת אומרת, נגיד, אתם רואים מגמה שדור צעיר יותר יפנה לכם משם, ומה אתם, וכאילו, אתה אומר שזה נפרד ממאה, אבל זה זה, אני מקווה שמתישהו, כן, אני מאוד רוצה לעשות בכל מחוז עמדה של מוקד פייסבוק. המשטרה עוד לא התארגן על זה כל כך, זה הכל היה כזה באמת, אם לא הייתי מקבל איזושהי החלטה רגעית שלי, וואלה, המשטרה צריכה פייסבוק, זה לא היה קורה גם. וזה נדבך נדבך כל פעם, עכשיו יש לנו סתם דוגמה, מישהו ממדור חקירות אונליין 24/7, שמוכן לכל טלפון שלנו לטפל, זאת אומרת, אנחנו כל הזמן בבנייה בעניין הזה. כן. רגע, עניתי על הכל או ש... פשוט זה השעה כבר. בוא נגיד שם, יש לך שם בולט של מוקד 100 אינטרנטי. לא. פה כן, חשבתי בשקף הקודם, אוקיי. זה אמור להיות בעתיד, אני מקווה שכן. אבל שוב, גם במוקד 100 אינטרנטי, אני מדבר על יותר, הרי תראה, אתה עכשיו נגיד תתקשר למוקד 100 לשאול מה הטלפון של תחנת יבנה. אתה עכשיו חוסם את הקו למישהו שרוצה עכשיו לדווח על אירוע יותר חריג. כן, אבל אם אני רוצה לדווח על אירוע, ואני רגיל, אני כל היום מדבר בוואטסאפ, כל היום. אבל בסוף, בסוף המוקדאי צריך לדבר איתך? כך לדלות ממך עוד פרטים על האירוע? כאילו, עדיין, יש את האינטרנט ויש את הכל, אבל בסוף צריכים גם מישהו שידבר, שתהיה על הקו השני, שתחכה, שתוכל, נגיד, אתה עכשיו רואה עבריינים בחוץ, שתוכל להיות עם המוקדאי על הקו, היא מעלה בינתיים תנהדת על הקו. זה תהליך של אירוע משטרתי, אתה יודע ש... אבל אם תתקשר עכשיו, תגיד, הולך להיות פיגוע פה ופה ופה ופה, לא יודע מה, ותנתק, יבדקו את זה גם אני מאמין, כן? גם אם השיחה תתנתק לך באמצע, יחזרו אליך. זאת אומרת, גם אם, יש, עכשיו גם, תקבלים גם SMS דרך אגב, תודה שפנית וכאלה, ועם העדכון על מה, מה קרה באירוע. כן, שאלה? פשוט עדי לא הסלחני, אם לא... אני עזרתי בהתחלה, נכון? את אריאל. למה? כמה חרקתי? לא הרבה. זהו. חבר'ה, באמת, אם מישהו יוצא איזשהו משהו נקודתי אצלו בחברה או משהו כזה, אני בשמחה, כי בסוף זה שלכם, תכלס, הפייסבוק. אנחנו שם בשבילכם, לא בשביל אף אחד אחר. משפט יפה יצא לי בסוף, נכון?